פרק שני של החיים של יאלי. ספיישל חג המולד / 2026. התחלנו. מתנות. יאלי, חמני. מה את רוצה? היום הולכים לבית ספר. לא באמת! מה טוב בזה? טוב כבר! מחר המורה תספר לכם משהו מפתיע. אני מקווה מאוד שזה אומר שהיא מתפטרת. לא. מרה בחיים לא תתפטר. היא חתמה על הסכם. היא חתמה על זה שהיא לא מתפטרת עד גיל 67. 6-7. סתמי אמא. די. אוקיי. טוב, לך לבית ספר, יאללה. מה אתה רוצה? בוקר טוב, אבא. בוקר טוב. בוקר. לא. אני שונא אותך. אז למה שלא תהיה חיכו אותך עליו היום? סתם צוחקים איתך. אוקיי, טוב, יאללה, ביי. אני מקווה מאוד שתוכלי שלשול. יום טוב! בוקר טוב, תלמיד. תסגור את הדלת אחריך. וואו, ממש עכשיו שכחת את השם שלי. כאילו די! לא כל מורה יודע את השם של התלמיד שלה. עכשיו שב במקום. סליחה, מורה. אתה רוצה שאני אכתוב לך פתק למנהלת או מה? לא. זה לא יקרה שוב. לא. מה אתה רוצה? אני רק שם איפור. לך למקום! לך למקום. לא זכור לי שהתלמידים עושים ג'אמפ סקיירד לכיסאות שלהם. לא זכור לי. אוקיי, טוב. לא זכור לי שאת קיימת. תלמידים שקט. אני מספרת לכם משהו בהפתעה. בוקר טוב. עכשיו זמן לשיר מיוחד של המורה. ג'ינגו בל, ג'ינגו בל, ג'ינגו בל, ג'ינגו בל. בסדר. קיצר, היום יש יום לימודים משעמם, ובנוסף מחר אין לימודים בגלל שזה חג מולד. חיכיתי לחג הזה כל שנה. ועכשיו תלמידים, תוציאו את המחברות שפה שלכם ונתחיל לעבוד. אתה רוצה פתק למנהלת? לא. קודם כל אני אלמד לקשור שרוכים. ואז אני אלמד איך לעזור לכם שיעורי הבית. אוקיי, אין לי כוח, אני כותבת לך אזהרה. יאלי, אני רושמת לך אזהרה. לא, זה לא מקובל. לא. בבקשה, תעשי את זה. בבקשה עם פיצה, בבקשה עם חומוס, בבקשה. סליחה, בבקשה. די. זה לא קורה לי. סך הכל פתק אזהרה, מה כבר... זה לא זה לא קורה לי. הפעם תסתפק בפתק אזהרה, בפעם הבאה או שתקרא את הדף הזה, אתה תהיה מושעה מהכיתה. אפילו להיסע, ואתה תישאר פה מחר ללמוד בחג המולד. יופי. מסתכלת עליך. אני רושמת לך פתק אזהרה. אבל כבר רשמת. סליחה. אני נהייתי עיוורת. חזרתי לעצמי. אוקיי. תאכל את הדף הזה ואני אדאג שתישאר פה. לא. רשימת נוכחות, יאלי. זה אומר פה.
אוטיס. תמיד נכנס לי אוטיס, החבר שלי הזה. מי זה אוטיס? לא. הוא חבר שלי מהגן. לא חשוב, סליחה. זיה כאן? כן, ממש, אני כאן. ליה כאן? ליה כאן? לא. אקס. אינה הגיעה. אוסנה, זאת אומרת זיווה. לצערי, לפחות מחר במל"ג, אני אקבל את השוקולד החדש של מיסטר ביסט. שמחה לשמוע. מי שרוצה לדבר איתי על מה הוא מקבל אחר, שירים יד. יונתן? אני בודדת בכיתה. יונתן? לא. מושלם. אוקיי. יש מישהו שלא עברתי? לא. אני בודקת ברשימות שלי. כן. פשוט עדיין יש לי פה את המספר של ההורים שלכם. אוקיי. חכו, אני רוצה לראות אם יש מישהו שלא עברתי עליו. לא. עברתי על כולם. ניירות זה טעים, המורה. מאיפה יש לך? לא, מורה! לא! המורה מקבלת שיר מקוטר על ידי יאיר גולן. אם תכתיבי לי מכתב, אני אדע שהיא במוסד. אבא, היי! לא, עזרה השנייה שלי החג. פיו, זה לא עזר. אני לא מבין מה את עושה מורה. זה חמור. עזרה שנייה! עזרה שלישית חמורה ביותר! תראו כל החתיכות נייר שבזבזתי! ממש מבזבז. זהו זה! לא! לא, די, המורה! די, אני אשתווה, די! שקט! שקט את, די! רבינן! סליחה, אני מצטערת. אני רצינית. השעיה ולהישאר ללמוד במשך כל החג! קניבלי! עכשיו זמן לפתק אני עושה קריק חזרות. יכול לאכול את זה עם הפיתות שלך. אוקיי, עכשיו אני רושמת לך פתק למנהלת. לא! גרי. זה... אני! פתק למנהלת עכשיו! עכשיו למנהלת! אני מתקשרת להורים שלך.
אני מתקשרת להורים שלך! אוקיי, המספר אמא אני מתקשרת! נשאר מעברה. אוקיי, אני מתקשרת לאמא שלך. בסדר. אמא שלי עלי 052-661-5553! בינתיים אצל הנגרי. קיבלתי שיחה מהבננפון. שלום. הנגרי! כן? זאת? כן, זאת אני. המורה של יאלי. כן, זאת אני. המורה של יאלי. כן. תמראה, האם הבן שלי מלאך קטן וחמוד? מלא! הוא שטן! למה? מה הוא עושה? הוא מתחצף, נתתי לו אזהרה ראשונה, אזהרה שנייה, השעיה ופתק למנהלת גריזלדה. מי ישמע בני? אני אומרת לטפל בזה, אוקיי? אני צריכה לדאוג של הבעל שלנו. אוקיי, ביי. היי אנגרי, מה קורה? חמודה שלי. ברי? מה? תכין את החגורה השחורה שלך בטקוונדו. החגורה בהישג יד. יופי, כי אנחנו יוצאים אין בעיה. שמחה לשמוע. איזה בן יש לי. כן, אני שונא אותו. אני מתקשר. אני מעוצבן כבר, אני יכול להיות עגבניה בסופר. זה היה טוב חמוד. זה לא מצחיק. אוקיי. אני רציני. מה? תגיד, בא לי, רק שואלת. נו. מה הכבשה אמרה ליאלי? נו. עכשיו עומדי לחסן אותה! בדיחה טובה, אנגרי. אני רציתי. בחזרה לבית ספר. תפסיק לדרוך, ההורים שלך בדרך, לכאן! לכאן! את חושבת שאכפת לי? לא נראה לי. עכשיו, אני אתן לך את הסתירה האולטימטית. אני מתקשרת למנהלת ונזואלה לפני שזה ייגמר בדיסק. אוקיי, זהו זה, אני מתקשרת למנהלת ונזואלה. גריזלדה, סליחה, זה השם השני שלה. טוב, כעבור שהתקשרתי למנהלת. אוקיי, אני מתקשרת למנהלת גריזלדה. 05567675193. ועכשיו, לסרט הטקוונדו, יאלי ידבר ממש. נו באמת, הטלפון הזה. כן? הלו, המנהלת. שלום. יאלי יצא משליטה. אני זימנתי את ההורים שלו לקהל. אוי לא, זה לא קרה. זה לא קרה כבר 2 רצופות שאני בבית ספר העלוב הזה. כן, בטח. אל תשחקי אותה מטומטמת. אני עושה טקוונדו. יש לך כבר פציינט והוא מחכה לך בכיתה. מי? סליחה יאלי? יאלי, כן. אני באה עם החגורה השחורה שלי. יופי. בטוסי. תודה רבה. תודה רבה. ביי. עכשיו, אני לא יודע מאיפה המספר הזה, מאיפה השגת המספר הזה, אבל תמחקי אותו. נו באמת. חרא. כמה דקות לאחר מכן. סוף סוף המנהלת, הגעת. איפה החולדה? שם. אני מתקלת על אוויר, נכון? אוי לא, הוא בטח הספיק לברוח. לא? במשמרת שלי.
את יכולה להחזיק לי את המצלמה שנייה? אני אעזור לך לתפוס אותו? כן. גם אם זה יהיה מאוחר. כן. ואת! בא. איתי לחצר. לאן? לחצר של הילדים. סלחי עליי. אוקיי. יש שווה כל מחיר. אוקיי. הגענו לחצר? כן, שמו מהכיתה. ילדים מעופשים. כן, איזה לכלוך. אני שונאת את המקום הזה. אני שונאת! הרגל שלי! נגשתי בקוץ! זה בטח את שארת הנייר האלה! אל תדאגי. קוצים. אבל את כזאת תינוקת ובוכה ועם טיטול. את רוצה שאני אחליף לך? כדי שתסתמי את הפה שלך וכדי שנמשיך כבר! כדי מאוד שתסתכלי או שאני מפטרת אותך. אין בעיה. לאן הטמבל הזה יכול ללכת? הוא בטח בחדר שלך. רגע! את המנהלת! יש לך גישה לכל מצלמות האבטחה שבעולם! נכון. אז קדימה, בוא נלך לחדר שלך. אבל קודם כל אני לוקחת שינה על המגלצה. וואלה, גם אני. היי, שנה טובה. המנהלת? מנהלת! מה? אוי, פאק. זאת הייתה שינה טובה על המגלשה, אבל חייבים לזוז. כן, באמת יש פה יותר מדי ילדים. ילדים מעופשים, מה עדיין לא אספתם את הזבל הזה? לא. נמאס לי מהחגורות. תביא, אז למה לא אמרת? נזרקת. אם זה לא ביריקאים שלך ככה, אז אני תייצר רמלי. אוקיי. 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 אני יודעת כמה את עובדת קשה. לא מגיע לך למהמת, אבל חושבתי שכן. אז אני מכתירה אותך, לא ככה, אותך, לא, פשוט עושה מפה! אותך לחגורת טוקוונדו שלך. שום חיבוקים באמצע. יופי מכאן. חיבוקים ירזו הכל. אוקיי, בוא נקשור את ה... אוקיי ילדים, זמן לשיעור באמצע סרטון. בוא נלמד איך לקשור שרוכים. שלב ראשון עושים ככה, שלב שני עושים את הבלוטה. בלוטה. שלב שלישי, לוקחים את זה, עושים אוזן של ארנב. כן, כמו חמישה עלת הצפרדי. שלב חמישי, לוקחים עוד אחד, עושים עוד אוזן של ארנב. עושים X, מכניסים את האוזן הראשונה בתוך האוזן השנייה, עושים ככה, טאדה! קשר מושלם. לא ממש מושלם אבל. סליחה? ראיתי לך את הפרוטי. אוקיי, עכשיו קחי את זה. אוקיי. אחרי שהמורה שמה לעצמה חגורה, עכשיו. זה לא ראה את החגורה. מה להמשיך? איפה היה לי עץ? רגע, אמרנו לפני השנה שיש לך גישה לכל מצלמות האבטחה. זה בדיוק למה אנחנו הולכים למשרד. נכון. ילדים מעופשים, אני מצפה מכם שתאספו את כל הזבל. קדימה, תפתח לי את הדלת ונעוף מכאן. קדימה. היה זה מסע ארוך מאוד. תמותו בהפסקה. אוקיי, המנהלת, הגענו לחדר שלך. חץ שמביא ישר. אומייגאד שלא נוצרים! זה הכיוון הלא נכון. אני חושבת שזה מנסה לרמז לנו משהו. זה יאלי! זה אומר לנו לחזור אחר כך. צריכים לחכות 30
צריכים לחכות 30 שניות ואז נוכל לחזור לכאן. בוא נשתה קפה בחדר מלא, ממש קל. וגנבתי ליונתן את הטלפון הזה. בחדר מורים. זה הקפה הכי טוב שיכולתי לקנות. נכון. הקפה הזה טוב. עשינו את זה כבר. עבר 30 שניות. בואי כבר, למה את מחכה בדיוק? החץ השתנה. הוא היה ישר ועכשיו הוא הפך לשמאל. מעניין. זה אומר מישהו מסתורי שינה אותו. זה אומר שמישהו כאן. מה זה אומר? זה אומר ש... אתה רואה את מה שיש לי? חגורה גרועה כמוך. טוב גמף! שמעתי אתכם מדברות, והחגורה זה באמת לא אמורה להציג. אני מתקשרת להורים שלך שוב! המנהלת מושבתת! אוקיי, 052-661-555-3 בננה פון. נכון, הבננה שלי מצלצלת. הלו, הנגרי! איפה את וברי? נכון. עצרנו לשתות קפה בחדר מורים שלכם. רגע, מה? הגענו. יופי, תבואו. אני צריכה להיפגש עם שלכם. איפה? חדר מנהלת? לא! בכיתה! ברי? מה? כל מצוזה. אוקיי.